לפני השבעה באוקטובר, כל החיים בעצם זה היה מסיבות ופסטיבלים. כל החיים שלי בעצם זה היה מסיבה אחת גדולה. תמיד שאלתי את השאלה, איפה הסיפוק שלי בחיים האלה? כשהגענו לשם, אנחנו בעצם היינו הראשונים כשהגענו בבוקר. כי כל האנשים באו בלילה. בשעה 6:28 בערך הוצאתי את הטלפון, צילמתי את המסיבה, כמו שאני תמיד עושה. ופתאום בשמיים ראיתי כמו שתי עננים שחורים ועירותים שמתקרבים, ואני פשוט עמדתי וקפיתי, הסתכלתי מה קורה, לא הבנתי מה קורה, וכשראיתי את כולם עם הידיים על הראש, התמונות של הילדות שלי פשוט כמו שתי פלשים בעיניים עשו לי, ואמרתי לה, אנחנו לא נשארים פה דקה אפילו. וכשרצנו לכיוון היציאה, אז היא אמרה לי ששכחתי את הג'קט. אמרתי לה, לא צריך את הג'קט, בואי נצא כבר. היא תקשה איתי והיא אמרה לי, אני רוצה את הג'קט. אמרתי לה, טוב, בואי נלך נביא את הג'קט. ובאמת שהלכנו והבאנו את הג'קט, אז באותו שנייה שהבאנו את הג'קט, פתחו את היציאת חירום מהמסיבה, שזה היה קרוב לאוטו. במקום שאנחנו היינו צריכים לעשות את כל הסיבוב, חזרנו ובאנו לאוטו מפה. היה לי איזושהי קולות בראש שאמרו לי פשוט לנסוע רק ישר ולא לעצור. אחרי 400-500 מטר, אשתי מסתכלת בשטח והיא אומרת לי, רואי, הנה חיילים. ואני מסתכל עליהם, ובאותו שנייה שאני מסתכל, נתנאל יושב מאחורה וצועק לי, רואי, מחבלים, יורים, סע. ואיכשהו אמר לי את זה, אני מסתכל ואני רואה פשוט 20 מחבלים, פשוט חברים לעברנו את הנשקים ופשוט מרססים אותנו, ואני תופס לאשתי את הראש ומוריד אותו, ואני מוריד לעצמי את הראש, ואני לא רואה לאן אני נוסע, ואני צועק שמה ישראל. אני פשוט צועק שמה ישראל ואני לא רואה לאן אני נוסע. ואיך שצפסקתי להגיד את שמה ישראל, ישר אמרתי שיר למעלות אשא עיניי להרים, ואשתי המשיכה אותי. הרגל שלי נתקעה על הגז ופשוט התפרקסה לי, כי אמרתי לה, מאמי, קחי לי את הרגל ותוציאי לי אותה, למה היא נתקעה לי על הגז. האוטו כבר רעד, וראיתי פשוט המחבלים מהמרה נוסעים לכיוון המסיבה. ומיד התקשרתי לאח שלי עידן, ואמרתי לו, עידן, מחבלים ירו עלינו עכשיו, תברח משם. הוא אמר לי, רואי, איבדתי את המפתחות של האוטו, אני לא מוצא את המפתחות של האוטו. אמרתי לו, תלך לשוטרים, תגיד להם שהמחבלים ירו עלינו. אף אחד לא האמין לנו. אחרי כמה דקות שמענו ברמקול את כל היריות, ואנשים צעקו, והוא אומר לי, רואי, יש פה מחבלים יורים עלינו, הם באים עם אופנועים וטרקטרונים ומכל מקום. והוא פשוט ברח. והוא היה שם גם 6 שעות, והתחבא בפחים, בבורות. וכשאני המשכתי בנסיעה ישר, ואחרי זה עברנו את אופקים, והגענו לבאר שבע. ובגלל הלחיצות על הדלק, נגמר לי הדלק, אז ישר מיליתי דלק, ואיך שמיליתי דלק היה פיצוץ בבית, נפל ירות, והיה פיצוץ, כל האוטו זז. ואז המשכנו בנסיעה לכיוון ירושלים, בשעה 11 בבוקר כבר הגענו לילדות, ופשוט חיבקתי אותם, ולא רציתי שום דבר אחר יותר. רק את הילדות, כי זה מה שהיה לי בראש, רק לראות אותם ולהיות איתם. אוי אלוהים. ברגע שהיינו במסיבה וראינו את המחבלים כשהם ירו עלינו, פה כבר קיבלתי משהו בגוף והבנתי שאני מקושר לקדוש ברוך הוא בחוזקה שאף פעם לא הייתה לי. אין לי דרך אחרת להסביר את החיים שקיבלתי במתנה, איך אני מודה בחזרה לקדוש ברוך הוא. אז כבר יום אחרי קיבלנו על עצמנו את השבת, שאנחנו שומרים שבת, אשתי קיבלה על עצמה את הכיסוי ראש לכבוד שבת, וטהרת המשפחה היה לנו, אנחנו עושים. וכל הדבר הזה בעצם רק חיזק והרים אותנו, אותי ואת האישה שלי ואת הבית. אני מקווה מאוד מהדבר הזה שקרה, כי אנחנו רואים מה היה לפני. את כל ההפגנות, את כל הריבים בין כל היהודים. הם ראו אותנו חלשים כל כך. אנחנו לא צריכים לחכות שיקרה איזשהו אסון כזה גדול בשביל שעם ישראל יתאחד ביחד. כל החיים שלי רציתי להיות מפורסם. תמיד הציעו לי לבוא לתוכניות טלוויזיה, ריאליטי, וזה לא עבד. אז את הפרסום שאני קיבלתי מהקדוש ברוך הוא, זה הפרסום הכי גדול בכל העולם. יום אחרי המסיבה אמרתי לאשתי,
אני לא אשכח את זה. אמרתי לה, אני רוצה שאת הנס שלנו, לא כל הארץ ידעו, כל העולם. והקדוש ברוך הוא שמע מה אני אומר, וזה מה שקרה.